בחסדי השם נתחיל בעזרת השם ללמוד מגילת רות ביחד קודם חג שבועות כמנהג בני ישראל, כמו שכבר כתוב במדרש שנהגו ללמוד ולעסוק במגילת רות בחג שבועות. למה? מכיוון הטעם הפשוט, כיוון שרות ממנה יצא דוד המלך, כמו שראינו בגמרא במסכת ברכות בדף זן עמוד ב'. הגמרא שם מביאה מהי רות, למה רות נקראת בשם הזה. תראו בזוהר הקדוש כמה חכמי ישראל התנאים, גם בגמרא אמנם לא כתוב הרבה דברים, אבל יש רמז בגמרא לדברים שמובאים בזוהר הקדוש. מה זה מהי רות? אומר מרן החידה, מהי רות? איזה שם היה לה קודם שהיא התגיירה? הלא אדם שהיה לו שם בזמן שהוא היה גוי ונתגייר, גר שנתגייר כקטן שנולד דמה, צריך לעשות לו החלפת השם, קראו לו מוחמד, מה עכשיו גם תקרא לו מוחמד? לא, עושים לו ברית וקוראים לו שם. אז מה השם שהיה לה? אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי חסדאי, רות מצניעות שבה נכנסה תחת כנפי השכינה. זוהר חדש, רות דף צדיבה בעמוד ב', רות מצניעות שבה נכנסה תחת כנפי השכינה ויצא ממנה דוד. אמר רבי חסדאי, רות מצניעות שבה נכנסה תחת כנפי השכינה ויצא ממנה דוד, והמלאכים התחייבו להיות מזרע דוד כדי שיהיו רחמנים ואכזרים. רחמנים מצד האב ואכזרים מצד האם, וזה וזה צריך להיות כאחד, ולפיכך זרע דוד נוקם ונותר כנחש לאומות ורחמן לישראלים. אמר בי חלפה, כשושנה בין ההורים כן רעייתי בין הבנות, כתפוח בעצי היער כן דודי בין הבנים. אומר הזר הקדוש, מה זה כשושנה בין ההורים? כשושנה שהיא נותנת ריח טוב. כך רות, מאיפה היא באה? מזרע האומות, בת ביתו של עגלון מלך מואב הייתה. תראו בגמרא במסכת נזיר בדף כף ג', הגמרא שם מביאה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתי פרדות יש לי, שתי פרדות, ואלו הם רות המואבית ונעמה העמונית. רות ונעמה, רות ממנה יצא דוד המלך, ונעמה ממנה יצא שלמה המלך. שלמה התחתן עם יוצא חלציו של נעמה. אומרת הגמרא, מה זה עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית? אמר דרש רבה, ויתמר ביצחק, נזיר כף ג' עמוד ב', גם מסכת אוריות דף יוד, מה ידכתיב לתאווה יבקש נפרד, בכל תושייה יתגלה, משלי י"ח. רבי נבחיה עליו השלום כותב בקד הקמח, הוא אומר שרואים הרבה פעמים אדם רוצה להתעלות בעבודת השם והוא לא מצליח. הוא אומר, אתה יודע למה? כיוון שהוא נמצא בחיי החברה. הוא אומר, וסימנך לתאווה יבקש נפרד. אדם שרוצה להיות תאב לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות גדול בתורה, יבקש נפרד. תסתגר בתוך חדר מהבוקר עד הערב ותתמיד בתורה בלי שאף אחד רואה אותך. כך למדנו בירושלמי מסכת ברכות דף למד זין עמוד ב', אומרת הגמרא שם, הלומד בצנעה לא במהרה ומשכח. אדם שלומד בלי שאף אחד רואה אותו, בסוף יהיה גדול בתורה. כך דרשה הגמרא מסכת סוכה ממתת עמוד ב', כך דרשה הגמרא מסכת מועד קטן תת זין, מה ידכתיב חמוקי רחייך כמו חלאים, מעשה ידי אומן
אומרת הגמרא, מה ירח זה בסתר? אף דברי תורה בסתר, שכל הלומד תורה בסתר מכריזין עליו בגלוי. לכן תורה לומדים אותה בצנעה. אז אומר, לתאווה יבקש נפרד. מה פירוש? אומרת הגמרא, נזיר כ"ג עמוד ב', לתאווה יבקש נפרד. לוט, הוא נפרד מעל אברהם, דכתיב, ויפרד הוא איש מעל אחיו. לתאווה יבקש נפרד, ואז כתוב, וישא לוט מקדם. הוא נפרד תחילה, נפרד מהצדיקים, נפרד מאברהם אבינו. לתאווה יבקש נפרד, זה לוט, הוא התכוון לדבר עבירה. ובכל תושייה יתגלה, שנתגלה קלונו בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. כולם יודעים שמה היה שם, השם ישמור, באו נותיו והשקו אותו יין וכו', ואז נהיה מה שנהיה. לכן התגלה קלונו, דתנן, עמוני ומואבי, אסורין ואיסורן איסור עולם. אמר עולה תמר זינתה, זינרי זינה. תמר זינתה, יצאו ממנה מלאכים ונביאים. זמרי זינה, נפלו עליו כמה רבבות מישראל. על זה דרשה הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, גדולה עבירה לשמה, ממצווה שלא לשמה. ואז הגמרא פה מביאה בהמשך, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות, אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. ממי למדנו את זה? שבשכר 42 קורבנות, שהקריב בעלה, זכה ויצאה ממנו רות. מי הייתה? רות, בת בנו של עגלון, מלך מואב הייתה. זכתה רות, שממנה מגיע המשיח בן דוד. ממנה יצא דוד המלך. ממנה יצא הגואל, מרות המואביה. לכן, אומר, מהי רות? שואלת הגמרא, למה נקראת רות? ועוד, איזה שם היה לה, אומרת הגמרא לפני? אלא, אומר הזוהר הקדוש, כשושנה בין החוכים, נותנת ריח טוב, כמו השושנה שהיא נותנת ריח טוב, כך רות מזרע האומות, שהייתה בת ביתו של עגלון מלך מואב, נתנה ריח טוב לפני הקדוש ברוך הוא. מה השושנה מעלה ריח טוב? אף רות, היה לה מעשים טובים שעשתה קודם שהתגיירה. לכן זכתה ונכנסה תחת כנפי השכינה. שאל רבי פדת לברי של רבי יוסי סוחו, רות כיוון שנתגיירה, מפני מה לא קראורה בשם אחר? בדרך כלל קוראים שם חדש לגרים. אז גם פה, למה איפה השם שלה? אמר לה, כך שמעתי, שם אחר היה לה, וכשניסית למחלון קראו שמה רות, ומשם עלתה בשם זה לארץ ישראל, דעה כשניסית למחלון נתגיירה ולא לאחר זמן. אומר הזוהר הקדוש, ומשמע היה, גילית הייתה שמה. זאת אומרת, מה היא רות? אומרת הגמרא, מה השם של רות הייתה לפני? גילית. אז למה קראו לה רות? למה בחרו לה דווקא את השם הזה? אלא, אומרת הגמרא, רות מלמד שיצא ממנה דוד, שריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. נמצא כאן שרות נקראת על שם שעתיד לצאת ממנה דוד המלך. ולכן תראו שסוף המגילה איך מסתיימת, בכל הדורות איך נולד דוד המלך, סדר הדורות. מה הסדר הדורות שלו? אומר המגילה בסוף, כן, מתחיל שמה פרץ, פרץ הוליד חסרון, חסרון הוליד את רם, רם הוליד את עמינדב, עמינדב הוליד נחשון, נחשון הוליד סלמה, סלמון הוליד את בועז, בועז הוליד את עובד, עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. זה בדיוק 10 דורות, זה כנגד 10 נימין של הגאולה,
זה הכינור, כמו שכתוב בפרק רבי אליעזר הגדול, שכינור של דוד המלך היה, עשרה נימין היו לו. עשר נימין, זה עשר שנים, שזה עשר שנים, עשר דורות, מפרץ ועד דוד, זה עשר ספירות, זה תיקון העולם. זה ארון תשעה וכפורת תפח, זה סוד העולם, למה בהתחלה, זה שש, שית אלפי שנינה ועלמה. הכך, האלף השביעי, אחרי זה האלף השמיני. האלף השמיני תהיה לכינור שמונה נימין. שמונה נימין יהיו לכינור. כך כתוב בגמרא, מסכת ערכין, דף י' ג' עמוד ב', סוף פרק שני. אחר כך, כבר יהיה התפשטות החומריות לגמרי, אז הכינור יהיה לו עשר נימין, עשרה נימין יהיו לו. מה זה עשר נימין האלה? זה עשר דורות האלה שבין פרץ לבין דוד המלך. לכן מהסיבה הזאת אנחנו קוראים מגילת רות בחג שבועות, כי אנחנו מסמלים בעצם, כמו שאומרת הגמרא, שלמה נקראת מגילת רות, מלמד, בגלל שיצא ממנה דוד, שריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ובשבחות, שאין לך יהודי בכל העולם כולו, שלא יודע איזה פרק או איזה פסוק, מספר תהילים, שחיבר אותו דוד המלך, שכל ימיו, כמו שלמדנו בברכות ג' עמוד ב', כמו שלמדנו בירושלמי בברכות, כמו שלמדנו בסנדרין תזיין עמוד א', שהיה דוד המלך, מה עוסק? עוסק בלימוד התורה עד חצות, ואחר כך היה קם ועוסק בשירות ותשבחות כל הלילה. כל הלילה היה מנגן ושר לפני הקדוש ברוך הוא. לוקח את הכינור וקורא תהילים ומזמר ומשבח את הקדוש ברוך הוא. לכן, אנחנו נוהגים לקרוא את המגילה הזאת בחג שבועות. חג שבועות אנחנו קוראים את זה פעמיים. פעם אחת אנחנו קוראים את זה בלילה בסדר של התיקון, פעם שנית אנחנו קוראים אותה בבוקר אחרי קריאת התורה. פעמיים קוראים אותה. אז רוב האנשים עוד במגילת אסתר קצת מכירים למה חג פורים וזה, אבל מגילת רות מיעוט מהאנשים למדו אותה. לכן זה חשוב מאוד שאנחנו עכשיו בימי ספירת העומר אנחנו נכין את עצמנו שנדע להבין, ונבין ונשכיל מה כתוב במגילה הזאת. אז זה אומר המגילה, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב הארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו, ושם איש אלי מלך, ושם אשתו נעמי, ושם שנבנהו מחלון וחיליון אפרתים, מבית לחם יהודה. ויבואו שדה מואב, ויהיו שם, וימות אלי מלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה, ויסעו להם נשים מואביות, שם האחת עורפה, ושם השנית רות, וישבו שם כעשר שנים, וימותו גם שניהם מחלון וחניון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. וזה צריך להבין פה, מגילה הזאת, ויהי בימי שפוט השופטים. אומרת הגמרא במסכת מגילת אפיות עמוד ב', כל מקום שכתוב ויהי לשון צער. איזה צער היה פה? למה פתח בויהי? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה אמר ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ? תראה ויהי למה לי? מה אמר פעמיים ויהי? מה לא מספיק ויהי אחד? מה היה אומר לי ויהי אחד? לא הייתי מבין? גם הייתי מבין. למה אמר פעמיים ויהי? שאלה שלישית, למה אמר ויהי בימי שפוט השופטים? מה זה שפוט השופטים? טוב, זה היה בזמן השופטים. מה אתה בא לחדש לי? תגיד לי, ויהי בימי בועז, ויהי בימי אבצן, כמו שדרשה הגמרא מסכת בבא בתרא, בדף צדי א' עמוד א', הגמרא שמה אומרת, אבצן, לא בועז שמו, אלא אבצן שמו, אבצן זה בועז. בועז היה גדול הדור. בן כמה היה? בן 400 שנים. יש אומרים 300 ויש אומרים 400. מה זה בטוח? היה, עברת 200. עברת 300, הגיע שנים על גבי שנים, גדול הדור היה. כל הסיפור הזה שרות הייתה איתו כולה לילה אחת. סיפור אחד, מגילה שלמה, הלילה שיש רקע לפני. זה עכשיו מה שאנחנו קוראים. היא רעב בארץ,
יש רקע, הלוי מלך, אומרת שם הגמרא, אבצן זה בועז, מה אתה בא להשמיע לי? מה יקרה משמע לן? אומרת הגמרא, למדך 120 משתאות עשה בועז לבניו. והיהי לו 30 בנים ו-30 בנות. היה לו הרבה ילדים, הרבה ילדות, כן? והיהי לו 30 בנים ו-30 בנות שילח החוצה, ו-30 בנות הביא לבנת מן החוץ, והשפוט את ישראל 7 שנים. היה גדול הדור. אומרת הגמרא שם, ואלי מלך ומחלון וחיליון, גדולי הדור היו, ופרנסי הדור היו, ויהי רעב בארץ, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ואז הפסוק הבא בשם האיש אלי מלך, מה אתה לא יכול להגיד? וילך אלי מלך, וילך איש, אתה לא רוצה להזכיר מי זה האיש הזה בהתחלה, ואחר כך בפסוק ב' אתה בדיוק מסביר מי הוא, רגע. אם אתה רוצה להזכיר מי הוא, תגיד על ההתחלה, וילך אלי מלך מבית לחם יהודה, ואחר כך, מה זה? הוא ואשתו ושני בניו. כבר אמרת שהוא הלך, וילך. אז מה זה הוא? היה צריך להגיד, וילך אלי מלך מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, ואשתו ושני בניו. או וילך הוא. ועוד, מה זה אחר כך אומר? ואם יש עוד השני, וירה בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב. מה זה לגור? כי גר אנוכי בארץ. זמן. הוא הולך לגור זמן מועט. הוא השתקע שם, אז היה צריך להגיד שהוא באמת השתקע. למה אמר לשון גירות? גירות זה לזמן, לא? הוא באמת השתקע שם. למה אמר לגור בשדה מואב? ועוד, למה אמר, תראו כתוב במגילה, והיא בימי שפוט השופטים והיא רעה בארץ, והיה לך איש בן עמודה לגור בשדה עם מואב. בשדה. בשדה עם יוד. אחר כך בהמשך המגילה, שדה עם ה. למה אמר פה בשדה עם יוד? למה לא אמר בשדה עם ה? אחר כך הוא ואשתו, למה הוא מיותר? ועוד, למה אמר ושם האיש? ושמו אלי מלך, מה זה ושם האיש? ושם האיש אלי מלך, ושמו אלי מלך. טוב, אתה אומר, כבר רצית להגיד ואלך איש, והיה לך סיבה, אבל למה אחר כך אתה אומר, ושם האיש אלי מלך, ושמו אלי מלך, למה אתה צריך לכתוב ושם האיש? האיש זה לשון חשיבות, איזה חשיבות הייתה פה, שם האיש. ועוד, מה זה מבית לחם יהודה? כבר אמרת, וילך איש מבית לחם יהודה. מה באת להגיד מבית לחם יהודה? אחר כך וגיהיו שם, מה, לא ידענו ש... לא ידענו מאיפה, מי לא ידע שהם שם באו? שם היו? מה כל הסיפור פה? אז לפני שנסביר את זה, מרן החידה עליו השלום בנחל אשכול, אמר לנו כמה רמזים, של מוסר שנלמדים מהפסוק הזה. אומר מרן החידה, ויהי בימי שפוט השופטים ראשי תיבות שובה אותיות בושה. ויהי בימי שפוט השופטים, אומר מרן החידה, ראשי תיבות שובה, ללמד אותך שכל הנביאים היו מתנבאים שישובו ולא שבו. על כן, ויהי רעב בארץ. יש אחד אומר, תגיד, למה אני הפרנסה לא הולכת לי? בעיות עם הפרנסה. תפשפש במעשיך, למה הפרנסה שלך ירדה? ויהי רעב בארץ. תעשה תשובה, יהיה לך פרנסה. למה אני רעב בארץ? ויהי, לשון צער, ויהי רעב בארץ, בגלל שעשו עוונות באותו הדור. אומר מרן החידה, ויהי, בימי שפוט השופטים, ראשי תיבות תשובה. בגלל שלא הייתה תשובה, לא שבו בתשובה, לכן ויהי רעב בארץ. פירוש שני, אומר, אנחנו לומדים בימים האלה פרקי אבות. פרק ד' כתוב, אם אין תורה, אין קמח. אם אין קמח, אין תורה. אם יש פרנסה, אפשר ללמוד. אותו דבר גם כך. אם יש תורה, יש פרנסה. אם אין תורה, אין קמח. אם אדם ילמד תורה, יהיה לו פרנסה. אך,
הכל, כל יעקב. תעשה חשבון, כל כמה גימטריה? כל 136. כל 136. מה כתוב בפסוק? הכל כל יעקב. תעשה פעמיים כל, אשריך דן, ברוך הבא. הכל כל יעקב. תעשה חשבון, כל ועוד כל כמה יוצא? 136 כפול 2, כמה יוצא? 272, כמניין רעב. ויהי רעב בארץ, אומר הרב, זה מה שאומר את פה הפסוק. ויהי במשפות השופטים, ויהי רעב בארץ. אומר, ויהי רעב, למה נהיה רעב? רעב, אומר מרן החידה גימטריה, כל כל. אומר, בגלל שלא היה כל כל יעקב, בגלל שהתבטלו מלימוד התורה, לכן מה נגרם להם? נגרם להם שמה רעב. היה מעשה נורא. הוא בא בספר קדמוניות, ספר שיש שמה מעשיות מעשומים מלפני מאות שנים. סיפורים מאליהו הנביא וסיפורים מסמרי שיער. ספר נקרא עושה פלא. הוא מביא שמה מעשה נורא והיום. אומר, היה זוג, מעשה היה בחסיד אחד. לא אוסטרימל וזה. חסיד. איזה הוא חסיד? שהוא מדקדק בהלכה, קלה כבחמורה. מישהו עצבן אותו, הוא לא מקפיד. הוא מוחל. מוחל על אלבונו. זה חסיד. תראו בגמרא מסכת שבת, בדף יוטט. אמרו עליו על רבי יוסי הכהן. בפרק אבות, פרק בית קוראים, רבי יוסי הכהן חסיד הוא. אז למה נקרא חסיד? אומרת הגמרא שמה שמעולם, שבת יוטט עמוד א' למעלה, אומרת הגמרא שמה אמרו עליו שמעולם לא הגיע הכתב שלו, כתב ידו מעולם לא הגיע לגוי. גוי מעולם לא הגיע הכתב ידו אליו. מה יש בזה? מה יש? אומרת הגמרא אמרו עליו על רבי יוסי הכהן, אמרו עליו רבי יוסי החסיד, שלא נמצא כתב ידו ביד נוכרי מעולם. למה? שלא יוליכנו בשבת. זה הדיון שדנים הפוסקים לגבי הפקסים והמיילים. יש אחד, הוא עובד. עובד. הוא אומר, אני שומר שבת, חס ושלום, לא מחלל שבת. אבל את האתר שלי, אני משאיר אותו פתוח. זה הבעיה הגדולה של מי שנמצא במניות. זה אחד מהבעיות הקשות שיש לנו בהלכות שבת, זה המניות. מי שיש לו מניות, והוא בשותפות עם אנשים מחללי שבת, או בשותפות עם גוי, זה פה הבעיה הקשה. איך תסמוך, מה תעשה, איך תעשה... לא פשוט, דינים שלמים נאמרו בזה. בכל אופן, שלא יקרה לאדם, אדם שולח מכתב. אז זו השאלה, אדם שולח מכתב בדואר, מי יודע, אולי הדואר לא שולח את זה בשבת. אז אתה עכשיו עשו מלאכה ביום שבת, בדואר שלך, בדברים שלך. כן, זה היה חסיד. זאת חסיד, זה מי שדן לפני משורת הדין. זה חסיד, מי שדן לפני משורת הדין. לכן אמרו עליו הרבי יוסי הכהן, כן? אז זה היה מעשה באותו חסיד שהיה מתחסד עם קונו וכל דבר עושה לפני משורת הדין. והנה בעוונות הרבים לא זכו לפרי בטן, לא זכו להביא ילדים. רבנו ארי כותב שלמה יש אנשים שהם חסוכי בנים. הוא אומר, כיוון שבגלגול הקודם כבר הביאו הרבה ילדים, כבר הביאו ילדים, הם באו לתקן עכשיו תיקון מסוים, תיקון, זה תיקון כזה. אז יש אנשים, יש אחד אני מכיר, היום הוא, יש לו 60 ומשהו כבר, הוא אומר, עשה גלגולים, כל הסגולות הכל, הוא אומר, ועכשיו אני נזכר מה שאמר לי הרב בן ציון אבא שאול, סיפר לי לפני כמה זמן, הוא אומר, היה אצל הרב בן ציון לפני 30 שנה, הוא אומר, אמר לו הרב, מה יהיה? אמר לו, לא כל דבר תלוי בנו. אז הוא אומר, אני כל השנים הייתי שואל את עצמי, מה זה לא כל דבר תלוי בנו? אבל הרבה אנשים שהיו חסוכי בנים, הרב בירך אותם, והיה להם ילדים. מה קרה פתאום פה לו? פה הוא אומר, לא, לא הוא מברך אותי, הוא אומר לי, לא תנוי בי. זאת אומרת, הרב ראה שזה תיקון כזה, יש לבנים תיקון, זה תיקון. והנה, ככה היה אותה סיפור, מעשה באותו חסיד, שהיו חסוכי בנים, לא עליכם, לא עליהם ילדים. והנה, הוא אומר שם, החסיד הזה היה כמו... באים אצלו אנשים להתברך. כבוד הרב, יש מישהו חולה, אולי תעשה תיקון.
כבוד הרב, יש מישהו זה, תעשה תפילות, תתפלל. באמת ככה היה. הוא מתפלל, מיד תפילתו עולה לשמיים. מיד חולים מרפא אנשים. לימים, אשתו הולכת בשוק. אז הוא היה, את יודעת איזה בעל יש לך? תדעי מי את נמצאת בבית, מה? זה הקים אותו משיתוק. וזה הביא להם ילדים. וזה עשה ריפה חולים. וזה כך, כל אחד. אמר, מה ככה? עשה בחור, אם ככה, שיברך גם אותי. אני גם צריכה. טוב, הנה הוא הגיע לבית. אז היא אומרת לו, כבוד הבעלי היקר, שמעתי, אתה צדיק גדול, לא ידעתי שאתה ככה חסיד גדול. למה כל היום היה הולך ללמוד תורה בבית המדרש. לא היה מגיע בלילה, כמה דקות, אוכל משהו, ישן, כמה חצות, שהוא חוק בית המדרש, עד למחורת. אשתו לא ידע, ידע שהוא לומד תורה, לא ידע שעושה מחולל פלאות ומלומד בניסים. והנה, עבר זמן, בא עם אשתו, כמו שאמרנו, שמעה על זה, אומרת לו, תברך אותי שאני אשכה לפרי בטן. זה מסכן אמר, עליה לא, אבל נרחם עליה. טוב, אמר לה, טוב, תבדקי מתי היום שלך וכו' וזה. הלכה, תיהרה את עצמה, וכל אותו היום בכה על הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם בפרי בטן בבן, שאיר את העולם באור התורה. והנה, בלילה, הוא חולם חלום. הוא עולה לשמיים, שמיים אומרים לו, תשמע, לא, אתם לא יכולים שיהיה לכם ילד, אבל כיוון שאתה חסיד גדול, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים, אין בעיה. אתה תקבל ילד, אבל תדע לך שהילד הזה לא עליכם, איך שיגיע לו גיל 13, ייתלה בחבל. זה התיקון שלו. הוא אומר, ולכן מן השמיים לא רוצים לצער אותך, לא רוצים להביא לך את הילד הזה. מה אתה רוצה? יהיה לך ילד ובסוף בגיל 13 יחנק, חס ושלום? טוב. הוא מיד התעורר, רץ לאשתו. אמר לה, כך וכך הסיפור. אמרה לו, אני מוכנה לכל, העיקר שמהבטן שלי, מהרחם שלי, שיהיה לי ילד. אחר כך יוולד הילד וירחם השם. אנחנו נתפלל, נבקר לקדוש ברוך הוא, שערי תפילה, שערי דמעה לא ננעלו, נבקש מהקדוש ברוך הוא, אולי יחוס, אולי ירחם, ונזכה שהילד הזה יישאר בחיים. והנה, שעה טובה ומוצלחת, לא עבר שנה, והיא נפקדה בבן זכר. והבן הזה העיר להם את הבית, החכם, פיקח. הוא לא צריך חלקה בשביל ללמד אותו א' ב'. זה כבר יום יומיים, תוך כמה ימים, כבר יודע לקרוא, יודע. מה שמלמדים אותו, הכל נתפס, קומפיוטר. ככה היה יום, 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 לומד, לומד. והיה, תלמידי החכמים היו באים להתייעץ איתו בלימוד. ילד, בחור, בגיל 11-12, כבר הכל יודע. והנה, כשהגיע לו יום הולדת של גיל 12, הילד שומע כל בכי מחדר ההורים שלו. הוא אומר, אני אאזין. הלך למואזין, לשמוע. לשמוע, כן, מה אומרים שם? שומע איך אבא שלו בוכה בדמעות שליש. הוא אומר לאשתו, חבל, חבל, חבל. אמרתי לך שאני לא רוצה להביא את... מה... את לא זוכרת שכה, אומר עוד שנה כמו היום הזה, אומר, אומר לה, שם הסילן, אומר, כמו עוד שנה שהילד חס ושלום עתיד להתעלות, יבוא חבל, יתלו אותו. ואז מה עשינו? כזה פיקח, כזה, איך נתפרד ממנו? ואז שניהם בחו. מי שמע את כל זה? הילד הזה שמע, מיד רץ לחדר של ההורים שלו. 12 שנה, תראה, הצליחו לעלי ממנו. כמה לפעמים אני צריך ללמוד, לא כל דבר לספר. שתו ילד חולה או משהו לא עלינו, לא יספר להורים שלו, לא תמיד, והם יצער אותם, אדם מבוגר, פתאום יש מענכת שלו, לא מרגיש טוב או משהו. אל תספר כל דבר, לא צריך, תסתדר לבד, וכל דבר אדם הולך ישר, מספר לסבתא שלו, לאמא שלו. שמור בבטן, תסתדר לבד, תספר לרב, תפלל עליך, הכל בסדר. לא כל דבר צריכים להגיד. והנה, ככה היה אותו הילד הזה רץ אל ההורים שלו, וההורים מסכנים, בוכים איתו ביחד, והוא בוכה איתם. אבל הוא היה פיקח. אמר להם, הורים יקרים, השתבח שמו לעד, השם כל יכול. אתם תתפללו מפה, אני
ילך מקום אחר, שינוי מקום משנה מזל. אדם משנה מקום משנה מזל. למדנו בגמרא בראש שנה בדף ט"ז, ארבעה דברים משנים גזירתו של האדם: השינוי השם, שינוי מקום. לכן אמר לו, אני מוכן לשנות את שמי, מוכן לשנות מקום. טוב, אבא שלו היה פיקח גדול, לקח שלושה תפוחים, שלוש תפוחים, אמר לו, אתה רואה, זה יהיה לך סימן. אתה הולך לעיר רחוקה, שם יש לי דוד. לך לדוד שלך שם, יש לי אח, זה הדוד שלך, לך לשם, והשם יעזור. אמר לו, בוא תראה, יש כאן שלוש תפוחים, איך תגיע לשם, זה מקום רחוק. אומר לו, תראה, התפוחים האלה, יש בהם ווייז. הם יכולים להראות לך בדיוק הכל, מה? GPS זה מהלך, לא, GPS זה ישן, Waze זה כבר יותר מתקדם, יותר מתחדש, שם יש לרוח הקודש של שנת 2014 כבר. בקיצור, הוא אומר לו, אני לוקח את זה, הוא אומר, מי אתה, האורח הראשון של הדרם, תלך לאכסניה, תפגוש שם, תכבד אותו, אמר לו, בכבוד, כך, תכבד אותו בתפוח. הוא אומר, אם הוא יביא לך את החתיכה החשובה של התפוח, אל תתחבר אליו, תיזהר. אם הוא יאכל את הגרעינים, את הלב בפנים, תיזהר, אל תתחבר אליו. אבל אם הוא יאכל את החתיכה היפה בחוץ, ואת הגרעינים, את הזרעים הוא יביא לך, זה סימן שיש לו לב טוב, תתחבר אליו, והוא יראה לך את הדרך. והנה ככה היה. באמצע הדרך הגיע שם לזה אכסניה, מגיע לבן אדם, האורח הראשון, פוגש אותו, אומר לו, קח בכבוד, קח תפוח, בוא נאכל ביחד. מה הוא עושה? קח את התפוח, חותך אותו, מביא לו את החלק הטוב, מביא את זה לבחור הזה, לילד, ואת החתיכה הממצאית, הוא אוכל בעצמו. הוא הבין ככה, מיד לא שמר איתו את הקשר, המשיך בדרך, המשיך בדרך, הגיע לעוד אכסניה, לעוד איזה פונדק, הגיע שם לאיזה פונדק אחר, פוגש שם בן אדם, מביא לו את התפוח השני, שוב אותו בן אדם, כמעשהו בראשון, מעשהו בשני. אותו דבר בדיוק. הוא מביא לו את החתיכה הטובה, ולעצמו הוא אוכל את החתיכה של הזרעים. אמר, גם לזה אני לא אתקרב. והנה, מה נשאר לו עכשיו? תפוח השלישי, תפוח האחרון. אומר, מה יהיה? מי יודע עכשיו מה יקרה? אם עכשיו הזה, איך אני אגיע לאותו הדוד? טוב, הגיע התפוח השלישי, בא לזה בן אדם, אומר לו, תשמע, עוד אורח, אומר לו, תראה, עוד בן אדם, פונדק אחר שרואה, אומר לו, בכבוד, קח לך את התפוח. אותו בן אדם מה עשה? לקח את התפוח, את החתיכה הטובה, אכל בעצמו. ואת הזרעים והגרעינים, נתן את זה לאותו בחור, לאותו ילד, בגיל 12. זה אמר ככה, אמר לו, אני מרגיש שנכנסה אהבתך בליבי, ואני מאוד אוהב אותך. הוא אומר לו, כן, גם אני לא יודע מה, אחרי שאכלתי את התפוח, אני מרגיש שאני ממש, יש לך לב, יש לנו לב אחד, אני ממש מוכן לסייע בעדך הכל, מה שתרצה. טוב? הוא אומר לו, תראה, אני יש לי דוד במקום רחוק, אני רוצה שתיקח אותי לדוד שלי, תראה לי את הדרך איך אני אגיע לשם. לבנתיים בדרך, נהיה ביניהם אהבה גדולה מאוד, כי אהבת דוד ויונתן, ואותו ילד, בגיל 12, כבר עברו חודשים, התחיל לספר לו את כל הסיפור. סיפר לו את הסיפור, והוא אומר, מחזק אותו, אומר לו, אל תדאג, אשר יהי השם עמך, בעזרת השם, השם יעזור, ואתה תישאר בחיים. וכן היה. הגיעו שם לדוד הזה, ואז אותו, מספר לו את כל הסיפור, טוב, הדוד קיבל אותו בסבר פנים יפות, נותן לו מאכל, הוא משקה. והיה עשיר גדול, אותו הדוד. אומר לו, אותו האהוב שלו, אומר לו, תשמע, זה הבחור הזה, לא צריך יותר מזה. אתה צריך להקצות לו חדר, שיהיה לו שם 10 תלמידים שהוא ילמד אותם תורה. 5 בחורים עד חצות היום, 5 בחורים מחצות היום עד השקיעה, אחרי זה עוד 5 בחורים, מהשקיעה עד הבוק, עד החצות, ועוד חצות מ5, ככה התחלפו, שיהיה עליו שמירה כל הזמן, 24 שעות שלא יעזבו אותו. למה? שלא יבואו חס ושלום ויתלו אותו.
וככה עברו שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, עד שהגיע יום ההולדת של גיל 13, שהוא צריך לעשות בר מצווה. מיד אותו ההוא הזה הגיע שם, אמר להם, אמר לאותו בחור, אמר לאותו ילד, אומר לו, עכשיו עוד מעט אתה תהיה בר מצווה, תיזהר ותשמר לך, תגיד להם שלא ישנו רגע אחד. וככה היו שם 10 לומדים, אמר להם, אני מבקש ממכם, אנחנו עכשיו נלמד ביחד, תיזהרו, אל תשאירו אותי רגע אחד לבד. והנה, רק הגיע הזמן השקיעה, שהוא מוצא את הכוכבים, איך שנהיה הזמן שהוא נהיה בגיל 13, מיד וטפל עליהם תרדמה, הקדוש ברוך הוא יפיל עליהם תרדמה, מיד כולם נרדמו. לא עברו כמה רגעים, ופתאום מאמצע הבית, מהתקרה, לא עליכם, יורד משם חבל גדול. מתקרב, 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 עד שמגיע לצוואר של אותו הילד, אותו הבחור הזה. בא החבל הזאת, תופסת אותו, כמו מנוף, לוקחת אותו מהחדר הזה, מוציאה אותו, לאמצע הבית. בבנתיים, החבל מתחיל להתעדק, והוא צועק, ואלה הבחורים, ישנים על הטול, מרביצים שינה, בשבת תענוג, נרדומים, לא מרגישים, לא מיני ולא מקצת, לא מרגישים כלום. שנים. הוא צועק, אולי השכנים ישמעו, אולי אף אחד לא שומע לו כלום. בעל הבית לא שומע, אף אחד לא שמע. לבנתיים, כמעט ורגע אחד קודם שהוא נחנק, מיד הגיע אותו האהוב הזה, החבר הזה, שהוא הכל את התפוח, מיד רץ וראה את המצב הזה, מיד ראה אותו כמעט בגסיסה, מיד לקח שמה סכין וחתך את החבל. ולאט לאט החיה אותו, והכיל אותו, השקע אותו עד שקם לתחייה. בני ובני, הגיע הדוד. אמר לו, פחד להיכנס לחדר, אומר, מי יודע עכשיו מה קרה לו, אולי הוא מת, אולי... פחד, אומר, הוא רואה אותו, אוכל ושוטה עיר את התלמידים, אמר להם, איפה, עד מתי עצל תשכר, ישנתם, עזבתם אותי כמעט, אמר, חיי היו בסכנה, תראו לאן הגעתי. סיפר להם את כל הסיפור, וככה אכלו ושתו, ולמדו כל הלילה. אחר כך, אמר לו, בא אותו האהוב הזה, אמר לו, תשמע, זה העשיר הזה, הדוד שלך, יש לו בת טובה, מדות טובות, בעלת מעשים, לך אל תבקש ממנו עוד הלילה, שיעשה ביניכם חתונה, יעשו יתחתנו, שיעשה שידוך, בדיוק, שדוחה, יעשה חיבור, וככה היה, אמר לו, כן, אמר לו, אמר, גם אתה תלמיד חכם, וגם אתה בחור נאה, אמר, אני לא אמצא יותר טוב מכמוך, אומר, אתה בחור פעמים מתחתני משפחות. אומר, התחתנו, אומר, אתה בן אדם הכי טוב. שאל את ביתו, אמר, את רוצה אותו? מה שאבא אומר, לא כמו היום, יוצאים. מה שאבא ואמא אומרים, מסתדרים, מתחתנים. וככה היה. התחתן לבנתיים, שלחו מברק להורים. ברוכים הבאים, בשם השם, יש הזמנה לחתונה, בתאריך זה וכזה. באו ושמחו. בחתונה שלו, הגיע אותו האהוב הזה. אמר לו, אתה יודע מי אני? אמר לו, לא. אמר לו, תדע לך שאני אליהו הנביא. אמר לו, אתה יודע למה אני שמרתי עליך? בגלל שאתה מסרת את נפשך על הלימוד התורה הקדושה. אז אף על פי שמן השמיים גזרו שאותם ההורים לא יהיו להם ילדים. וגזרו שאותו הילד הזה שנולד ימות בתליה, גזרו בשמיים. אבל כיוון שאותו הילד אומר, התעסק בתורה יומם בלילה, מסר את נפשו על התורה, מן השמיים החסיד הזה זיכה אותו הקדוש ברוך הוא בבן, ואותו הבן זכה לעיר עיניים של ישראל ונהיה גדול בתורה. זה אמר. ויהי רעב בארץ, ויהי בימי שפוש השופטים, ויהי רעב בארץ. אומר מרן החידה, רעב גמטריה, כל כל, הכל כל יעקב. אומר המדרש, הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו, בזמן שכל צפצופן של תינוקות של בית רבן בבתי כנסיות ובתי מדרשות, אז אין הידיים ידי עשיו. אין הידיים ידי עשיו. מי שיכול עלינו, עם ישראל, כל הפרסי נובל הגדולים ביותר שבמדינה, מי קיבל אותם? תראו, תעשו את הסטטיסטיקה. פרסי נובל של העולם, סטטיסטיקה, ישראלים, יהודים קיבלו את זה. זה המוחות הכי טובים. אנחנו הבחירים, אנחנו אמנם כבשה בין 70 זאבים, אבל אנחנו כבשה חכמה שמנצחת 70 זאבים.
אנחנו העם הנבחר, כי בך בחר השם, כי יעקב בחר לו יה ישראל לסגולתו, הקדוש ברוך הוא בחר בנו ויתם לי סגולה, העם הנבחר. זה הימים האלה שאנחנו מכינים את עצמנו למתן תורה. זה אמר, ויהי רעב בארץ, רעב גמטריה קול קול, גמטריה קול קול. אומר, למה יש רעב? למה יש חוסר פרנסה? למה יש בעיות? למה יש בלגן? בגלל שאתה לא לומד תורה. אם תלמד תורה, יהיה לך הכל. זה אמר, ויהי רעב בארץ, לכן וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב ואשתו ושני בניו. ואז מה קרה? בסוף וימותו, מחלון וחיליון, מתו בניו. למה מתו? אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף צדי א', שלמה נגזר עליהם מיתה? למה עזבתם את ארץ ישראל? איך עזבתם את ארץ הקדושה? שאחד אחרי צבא אומר, דבר ראשון, אני חייב לטוס. איפה? היום כבר יש רק ברירה אחת. תאילנד. פעם היה ברירה שנייה, פעם היה הודו, פעם היה דרום אמריקה, הולכים שם מהסמים וזה, השם ישמור. אנשים יש להם תואר שני, שלישי, בסוף נהיו מסוממים. הנה, שבוע שעבר, שמעתם מה היה. השם ישמור. זה אחת, סמים ונטפו שחלת ומתה מהסמים. מה בא? מה? ב-38, השם הצילם. פה אצלנו, בעיר. אז זה אמר, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם. אומר, למה רעב? למה הם מתו? בגלל שהם ירדו מארץ ישראל. למה יצאתם מארץ הקודש? ארץ אשר, עיני השם אלוהיך בא, אתה עוזב את ארץ ישראל? אחד אומר לך, לא, אני הולך רק לטיול. אתם יודעים כמה דיו נשבר, כמה קולמוסים השתברו לגבי קברות צדיקים? שדה חמד מביא מערכה מול מערכה. האם מותר ללכת לקברות צדיקים? יש סוגיה מפורשת, מסכת עבודה זרה בדף י' ג'. סוגיה מפורשת, כפולה בירושלמי, במסכת ברכות. פורש, פרק מי שמת. אסור לצאת לארץ, סתם לצאת מארץ ישראל? מי יתיר לצאת? בפשטות לצאת מארץ ישראל זה לרג'ן אסור. רק לסחורה, לחתן קלה, רוצה לשידוך, אומרת הגמרא שם, וגם בשביל רוצה ללכת לזיווג, אומרת הגמרא מנמקת את זה עם תנאי. לא סתם, אלא אם הוא יודע כבר שיש לו שם איזה מי שהיא מוכנה לו. אחד אומר לו, אני יוצא, אם הוא אומר, אני יוצא, הלוואי, אני אמצא שם איזה משהו. הולך ככה, אומר, אולי אני אמצא שם. ספק אמצא, לא. אומר לו, תשמע, יש לנו פה שידוך בשבילך, מדובר, יש מדוברת, יש מדוברת, מותר לנסוע, סתם ככה לא נוסעים. או משום כיבוד הבאים, או לשום רפואה. קברות צדיקים למעשה שדה חמד מתיר. מתיר השדה חמד, אבל תדעו לכם שיש הרבה פוסקים שמחמירים בזה, שאוסרים את הדבר. טיול, אני נוסע לטיול. בדרך, דרך אגב הוא אומר לו, דרך אגב הוא אומר לו, כי הוא רוצה דיקים, אני הולך לפי השדה חמד. טוב, שדה חמד מתיר, שדה מואב, שדה חמד מתיר. בסדר, השדה חמד מתיר, ובאמת למעשה אפשר לסמוך עליו. כך הביא גם הבאר אתם, ועוד פוסקים, שאפשר לסמוך על הפוסקים שאומרים שמותר ללכת לקברות צדיקים בחוץ לארץ. אבל זה כאשר המטרה שלך ללכת באמת לקברות צדיקים. אבל לא כשהמטרה שלך ללכת לטייל, בדרך אגב יש אחד אומר, אני לוקח את הילדים שלי לבניאס. יש אחד לוקח את הילד שלו לתל דן. אני אף פעם לא הייתי שם. אבל כוונתי בתל דן, אבל שמעתי שיש שם מפל, אני לא יודע מה יש שם בדיוק. זה עליית קריית שמונה, משהו שם. מפל דבורה, מפלים, הכל מיני, בסדר? דרך אגב, אומר בלילה, אומר, איפה היית? אומר, הייתי ברשבי. מה היית ברשבי? איפה נסעת? ברשבי היית 5 דקות, קראת שם בקושי פרק תהילים, והלכת לשתות שם קפה בזה, בחצר. בבניאס היית שם 5 שעות, הלכת לחוקוק, עשית שם על האש, כן, הלכת לקייקים, בדרך עברת לחבקוק הנביא, בדרך עברת שם לזה. זה אותו דבר, זה לא משנה, זה אותו דבר. קברות צדיקים למעשה מותר, אבל כשהמטרה שלך, שאתה הולך באמת לזה. אבל לא, אתה אומר, אני הולך לטיול, ואז אתה אומר, דרך אגב, אני עושה, על הדרך גם כן עברתי לרבי דוד בן ברוך, על הדרך עברתי לרבי דוד ומשה, על הדרך עברתי לרבי עמרם בן דיוואן, על הדרך עברתי לצדיקים.
אם אתה הולך טיול צדיקים, זה משהו אחר. אל תגיד טיול, תגיד אני הולך לזיארה. אני הולך זיארה, אני הולך לקברות צדיקים, זה מעשה היה לעולמים. אבותינו ואבות אבותינו, אתם יודעים פעם רב חזקאל לוינשטיין, אמר לתלמידים מהישיבה הלכו. אז הוא לא אמר להם, תגידו, אמר איפה הייתם? אמר להם, היינו בקברות צדיקים. אז הוא אמר להם, נו, אז הבנתם שזה סוף כל האדם? לא שאל אותם איך היה, מה היה, מי היה. יש לי חבר, היה במרוקו, באחד מקברות הצדיקים שמה, יש שם עד היום, רואים שם פלאות. הוא אומר, הוא אדם מקובל גם, הוא אדם צדיק, לא סתם. זה מעשה אמיתי, מכלי ראשון. כשהוא הגיע לשם, לאחר מקברות הצדיקים, לא זוכר את שם של הצדיק שהוא היה שם, הגיע לשם, הוא אומר, התפלל, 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 הוא אומר, הצדיק, אני תגלה, אני רוצה גילוי. הוא אומר, והוא בהסרטה המסרית, הוא אומר, ואתה רואה, אומר, הוא מראה לך, מפורש, מראה לך בהסרטה חיה, הוא מסריט ואתה רואה בקבר דמות של בן אדם, לא סתם, לא בדיחה, מציאות. זה לא יאומן, זה לא... זה לא יאומן, זה לא... אל תגיד, בימינו, בימינו, חד מזמננו, מכיר אותו אישית, חבר. יש צדיקים, רואים דברים. הרב קוק סיפר לי, אתם יודעים, יש לו בן, קוראים לו יוסי. אז הוא סיפר לי. הוא אומר, אתה יודע מה קוראים לו יוסי? הוא אומר, לפני 21 שנה, 22, 21 שנה, הוא אומר, הייתי, אומר, בא אליי איזה מישהו, טריפולטאי, הוא אומר, אמר לי, בוא, יש שם כל אלה שם זה, לא יודע מה עשו שם, איזה מניין, בוא לדלתון. זה על יד עלמה, אחרי צפת, בכביש של צפת שמאלה שם. כן, שם יש הרבה טריפולטאים, אנשים טובים, נחמדים. אז שם, בדלתון, שם נמצא רבי יוסי הגלילי. אז הוא אומר, יש שם יקבים גם, יקב דלתון. אז הוא הולך, רבי עושה הגלילי, אומר, הייתי שם, אמר לי הרב, אומר, היה לי שם הערה מאוד מאוד גדולה. מה אותה הערה, אותה כוונה, סתם ולא פירש. אבל אני מפרש, ואנחנו לא צריכים לפרש, זה פשוט ככה, היה לו הערה מהצדיק, ניצוץ, או איזה גילוי, או איזה עניין, או משהו, כמו שזכר רבי יוסף חיים, כשהיה על קברו, שאל רבן יהיה בן יהיה ידע, זכה להתעברות, של נפש בנפש, רוח ברוח, נשמה בנשמה, לכן קרא לכל ספריו, בן יהו, בן יהוידע, בן ישחי, רב פעלים, מקבציאל. לכן, אומר, ואז אומר, אמרתי בפי, אם יוולד לי בן בקרוב, זה אני אקרא לו על שם הצדיק רבי יוסי הגלילי. אומר, וכן היה, אומר, לא עבר כמה זמן, ואז נפקדה לשם יוסי, לכן קרא לו יוסי. רואים שיש בחינה שאדם מגיע למקום של צדיק, ויכול לקבל איזה הערה או איזה כוונה או משהו, משהו לא מעל הטבע, לא? אבל כמובן זה לא סתם. זה אחרי שאתה תכין את עצמך ותעשה איזה מצווה, ולפעמים זה צריך איזה מצווה שאתה קשורה לשורש הנשמה של אותו צדיק. כמו שמספר רבנו הארי, ברחיים ויטל מספר, שיום אחד היה איזה בחור אחד בגיל 15, קראו לו שמואל אוזידה, זה השם שלו היה. וכשהוא הגיע לרבנו הארי, מיד רבנו הארי קם לו. לימים, אותו השמולי כזה, נהיה גדול בישראל. קראו מערש דיוזידה, רבי שמואל דיוזידה, היה גאון עולם. היה מגדולי רבני שפת, עליו השלום. איך שהגיע, בגיל 15, רבנו הארי קם לו. אז רבנו חיים ויטל שאל, כבוד הרב, למה אתה קם לבחור הזה? אמר לו, לא קמתי מפניו, קמתי מפני רבי פנחס בן יאיר שבא איתו. מלווה אותו רבי פנחס בן יאיר. אומר, למה מה איתו? אומר, כיוון שעשה מצווה, שעשה אתה רבי פנחס בן יאיר. זאת אומרת, אדם שעושה איזה מצווה, שהיה קשור בה בזה צדיק, אז מיד מתעבר בו, למשל. רבי יוסי הגלילי, הוא היה חסיד מאוד גדול. היה בעל חסד מדהים. תראו, יש בירושלמי בכתובות, פרק א'. ירושלמי שם מספר על רבי יוסי הגלילי. מבצרך לא תתעלם, זו גרושתו. הוא היה לו אישה אחת, אבל השם ישמור השם יציל. אישה רעה מצורעת, ממש אישה רעה, שעליו נאמר בגמרא בערובין א', כל שיש לו אישה רעה, אינו רואה פני גיהנום. למה? כי הוא עבר את הגיהנום בעולם הזה כבר. אז זה לא צריך. אז השם הייתה לו אישה רעה, מסערת אותו, שגעת אותו. שם ישמור השם יציל. תלמידיו אמרו לו, רבנו, עד מתי? חלס, כמה אני מצערת אותך? יש פרשת גיטין גם בתורה.
גרש אותה. לא יכולים ככה, לראות אותך כזה, זה לא כבוד התורה. לא כבוד התורה. באמת, ראה שלא הולך לו איתה, גירש אותה. אבל זאתי אמרה, מה, אני אבטר לו? אני אלך להתחתן מיד, אני אדפוק אותו, איך אני אדפוק אותו? אני מיד אתחתן. לא אחכה רבקה, מיד הלכה התחתנה. לא עליכם, מי התחתנה? עם אדם עיוור, שם ישמור. טוב, זאתי, מאיפה תקבל? אין דתות, יש קיצוצים, שר האוצר מקצץ. זה, מאיפה יקבל כסף? מאיפה יש להם? לא ביטוח לאומי, לא כלום. הייתה הולכת עם הבעל של העיוור, הולכים בשוק, ועושים שנור. מי שפושט יד, לא פושט רגל. כידוע, מי שפושט יד, לא פושט רגל. עושה שנור, מקבץ נדבות. טוב, יום אחד, עיוור, יש לי בעיוור, יש לי בעל עיוור, לא עלינו. מי יכול לתרום, מי יכול צדקה, נדבה, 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 מי יכול לתת? כולם רואים עיוור, כולם רואים אישה. מיד, כל אחד מוציא שטרות, מוציא 100 דולר, 200 דולר, יורו, רובל, מוציאים כסף. יום הראשון, כולם מוציאים. יום השני, התרגלו כבר, פחות. יום השלישי, בקושי, זה היה להם אוכל מה לאכול. אחרי כמה ימים, אומר לה, תגידי לי, את רוצה שאני אמות ברעב? בשביל מה התחתנת איתי? מה, את לא מרחמת עליי? תביא לי אוכל. היא אומרת לו, מה אני אעשה? כל היום מסתובבתי, בקושי יסגנו, עדכת להם, בקושי זה. טוב, יש עוד שכונות. היא אומרת לו, כן, שם השכונה היא, שם גר בי עושה הגלילי. נו, מה יש? מה, אתה לא יודע? זה בעלי הקודם, זה הגרוש שלי. אני, איך אני יכול ללכת לקודם, כזה מקום? אני לא מסוגלת, זה הגרוש שלי. מה? זה כמו סכין בגב בשבילי, איך אני יכולה ללכת לשם? טוב, איך שהוא ניסו להסתדר עוד יום, עוד יומיים ככה. עוד פעם בוכה לה. מנגן לה על הזה. אומר לה, אין לי מה לאכול, בוכה לה, דמעות שליש. אני עיוור עליכם, אני לא יכול, תביא לי מה לאכול, תביא לי כסף. טוב, מה אני אעשה? אתה רואה? לכי לרבי יוסי הגלילי, הוא יביא לנו אוכל. בוא נלך לשכונה שלו. טוב, לא היה לה ברירה. פחת איתה את העיוור, את בעלה, והולכים לביתו של רבי יוסי הגלילי. דופקים שם. הרבי יוסי. מה? אומר, זאתי באה אליך, מי? גרושתך, טוב, גרושה, מה היא רוצה? מה? אומר, תראה, אני כך וכך, אין לנו מה לאכול. אומרת הגמרא בירושלמי כתובות, פרק י' א', אומרת הגמרא, מלמד שרבי יוסי הגלילי פרנס אותה, פרנס את בעלה, נתן להם אוכל, סידר להם דירה, סידר להם הכל על חשבונו, כל ימי חייהם. אומר, עד עוד יחצים מבשרך לא תתעלם, זהו גרושתו. אומר, מה, הוא פעם היה בקירוב בבשרך לתעלם. גרושתו, הלך, מה אדם גרושתו, מה אדם רוצה לעשות לה? כל יום מקלל שמגיע היום של החודש, ה-15 לחודש יורד הזה. המזונות. זה מקלל אותה מהבוקר, שיהיה לה לתרופות, שיהיה לה לזה, צילנו, אני יודע מה. פעם ראיתי זה אחד בדרך, אומר, לשם יחוד גם לפני. אחד איזה, איזה. שם הצילנו, מה? ופה לא רק, הוא הולך, מתומך בה, מביא לה, מסייע בה, ולכן תראו, יש ירושלמי בתענית, נראה לי דף ב' ממש, בהתחלה, פרק א' הלכה א', כתוב שם, אומרת הגמרא, תראה חכמים שנמצאים, שהדור, אין גשמים, מה עשו? אין גשם. אומרת הגמרא, יביאו חזן, זקן, כגון רבי יוסי הגלילי, יעבור לפני התיבה ויורידו גשמים. מה הפירוש בירושלמי הזה? רבי יוסי הגלילי, מה, הוקוס פוקוס? למה דווקא הוא, מה לא, חכמים אחרים חסר? אלא רבי יוסי הגלילי, הוא ריחם, פרנס עניים. זה בעיר רעב בארץ, יש רעב, זה הזמן שלנו. יש קיצוצים, תדעו לכם. שאברכים מקבלים 200 שקל, 220 שקל בדתות. והכל מביא עוד 600, ומי שיש לו יותר, 800 או 1,000, כמה הוא מרוויח? 1,200 שקל לחודש? 3, 7, 8 ילדים, יש כאלה יותר, איך יחלס את המשפחה? והיא רעב בארץ, רעב, כל, אלה שלומדים כל יעקב, תתמוך בהם, תיתן בהם, תזכה אותם. יש במדרש גם על רבי תנחומה, מדרש רבה. אומר המדרש, מעשה שהיה ברבי תנחומה, בימי רבי תנחומה שהיה עצירת גשמים. ורבי תנחומה, באו אליו, אמרו לו, רבנו, מה יהיה? אין בובה, זה לא כמו היום, אתה, יש לך ברז. מדברים, נביא מים מטורקיה, יביאו מים. לא ככה היה, לא ברזים ולא כלום. היה צריכים להביא בתוך הבורות, כל חצר,
גרים כולם במשפחה אחת, חסר אחד, יש באר, תראו עד היום, יש בעכו, יש כאלה מקומות, יש בלוד כאלה מקומות, יש בירושלים כאלה מקומות, בחצרות, בתי הונגרין, בתי ורשה שם, יש בשכונת נחלאות, תראו שם, תעשו טיול, תראו שם, תראו, יש שם עד היום מלא בארות, מלא מקומות. למה? אז משם היו מביאים מים, משם היו שותים, לא כמו היום ברזים. אז זה אומר, היה בזמנם, היה עצירת גשמים, וכמעט ונגמר להם המים לשתות, לא היה להם מה לשתות. טוב, מה יעשו? אין מים. כינס אותם רבי תנחומה לבית המדרש. אמר להם, רבותיי, בואו נתפלל ביחד. עשו תענית, עשו תפילה, ושוב, לא נענו. לא קרה שום דבר, לא הועילו ולא כלום. אמר להם, רבותיי, זה סימן שיש כאן מישהו שעושה איזה דבר לא טוב. לכו תבדקו מי עושה עבירות בעיר. בגללו אנחנו סובלים. הלכו שם שניים מהשבק. אתם יודעים, היה הרב חיים פנחס שיינברג עליו השלום. זה היה בעל התליטות. נפטר בן 102. כן? אז היה שם, בא מישהו מהשבק, יום אחד בא אצלו. אמר לו, הרב, אני בשבק. אני, מביאים אותי למקום מיני מקומות, ואני נותן להם מהפגנות, יסם, שבת, באים, ברגע, מכניסים איזה מחבל, למחבלים נותן מכות. והם רשאים. אומר, הרב, אני מרגיש שהמידות שלי נשחקות. האם אני אשאר שמה? או לא אשאר שמה? אמר לו, כתוב בתורה, בפרשת עיר הנידחת, ונתן לך רחמים ורחמך. מה זה עיר הנידחת? עיר שעבדו שם עבודה זרה. אז התורה מצווה לשרוף את כל העיר וכל התחולה של שם. מה, עובדים שם עבודה זרה? כמו בהודו היום, שם ישמור. העבודה זרה, איך הם בונים? לא תבנה פסל וכל תמונה. אז כל העיר, עיר הנידחת, זה מצווה מהתורה לשרוף אותה. אומרת הגמרא, אומרת התורה, יכול, אתה תשרוף אותה, אתה תתאכזר, יהיה לך מידות רעות. לא, אומרת התורה, ונתן לך רחמים ורחמך. אומר הרב שיינברג, התורה הקדושה הבטיחה רק בעיר הנידחת, שאם אתה שורף אותה, יש הבטחה של התורה שלא יהיה לך מידות רעות. אבל בדברים אחרים, אין את ההבטחה של התורה. אז מה אני אעשה, כבוד הרב? אמר, לא תצא. אותו בן אדם יצא. לאדם יש כל מיני עבודות, שאדם עובד בהם, שצריך להשתדל כמה שפחות, לא להיות במקומות האלה. למה? זה מקומות מכות, כל מיני מקומות של דברים כאלה. מה אתה עכשיו, בסדר, לתת להרביץ מכות לערבים. אפילו אם מגיע להם. אבל למה אתה צריך לעבוד שם? חסר עבודות אחרות? אשרי משהו מנותו בסם, אוי לא מנותו ברוסקי. אתה צריך לבחור דבר עבוד. פנה לקדוש ברוך הוא שזמין לך עבודה נקייה, קרוב על יד הבית. כן, בחיפה גם. נושא על יד חיפה. פנה להשם שזמין לך עבודה קרובה, בעיר שלנו. נושא על יד חיפה. טוב, אז זה אומר, ויהי רעב בארץ, ויהי בימי שפות השופטים. ממשיך. ויהי בימי שפות השופטים. אז אמרנו, ראשי תיבות תשובה. תשובה. אומר, למה היה שם רעב? כיוון שלא עשו תשובה. ועוד אמר, ויהי רעב בארץ, כיוון שהם לא למדו תורה. ורעב גמטריה, כל יעקב, כל. זה סימן התורה הקדושה. היי זה אמר, ויהי בימי שפות השופטים. ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה. שאלנו למה ויהי לשון צער. אז אומרת הגמרא במסכת מגילה דף יוד עמוד ב' פשוט. לשון צער למה? כיוון שמיד מה אתה קורא כאן? על זה שנפטרו. ויהי רעב בארץ. שם האיש אלי מלך, ושם אשתו נעמי, ושניהם שני בניו מחנון וחיליון וכו'. וימות אלי מלך, ישר, הגיע לשם נפטר. אחרי זה, באו מחנון וחיליון, נשאו נשים מואביות, שוב פסוק, וימותו גם שניהם מחלון וחיליון. שמשמור השם יציל. לכן אמר, ויהי בימי שפות השופטים לשון צער. גם היה רעב, צער, וגם היה שמתו מחלון וחיליון, ומתו המלך. לכן, בזה מיושב מה שהקשן לכתוב פעמיים ביהי. ויהי אחד למה לשון צער על זה שמתו אלי מלך ומחלון וחיליון. ואז נעמי נשארה לבד. ואז כל הסיפור של אורפה ונעמי שרצו אחריה, ורות דווקא בה. זה המעלה של אדם שלומד את התורה הקדושה. ורות דווקא בה. שהיא דווקא, כיוון שהיא דווקא בה,
זכתה ויצא ממנה דוד המלך. היה עליו השלום. היה הגאון, רב חיים סולובייצ'יק, רב חיים מבריסק, הרב של בריסק. היה גאון עולם. כל דבר, היו שואלים אותו. הרב, מה ההלכה? אומר לו, תראה, מצד אחד מותר, יש לי ראיה מפה. אומר, מצד שני אסור, יש לי ראיה משם. טוב, הרב, מה ההלכה? אומר להם, לא יודע, יש צד לפה, צד לפה. היה חכם גדול, היה לו קשה להכריע, אבל היה הולך לרב של, היה שם מורה צדק, כן, היה אומר לו, רב מייזל, אומר לו, רב אייזל, אומר לו, אתה, רב שמחה זיסל קראו לו, רב שמחה זיסל, אומר לו, אתה תפסוק, הוא היה פוסק של רב חיים מבריסק, גם בעיר שלנו, הרב קוק, הוא גאון עולם, מי הפוסק שלו, כשיש לו איזה דברים שהוא רוצה להכריע, הרב אוירבך, תדעו לכם, הרב אוירבך, הוא הפוסק של הרב קוק, תבין מה המעלה של הרב אוירבך, זה גאון עולם, תדעו לכם, אם היה בירושלים, לא היו עוזבים אותו רגע אחד. כשאבא של הרב נפטר, אבא של הרב קוק נפטר, לפני 3 שנים, ערב פסח. אז ערב פסח, חג מגיע, מיד קמים. אז יש מחלוקת, קמים בחצות, קמים קודם השקיעה, ואז רגל מבטל. אז אמרו לו, תקום, חצות. אמר לו, אני לא קם, עד שיהיה לי פסק מהרב אוירבך. הרב אוירבך פסק לו, אותו רגע הוא קם. וכן על זה הדרך, הרבה הרבה הלכות, הרבה דברים, הרבה דינים. הוא פוסק לו בהרבה דברים שהרב מסתפק בהם. בקיצור, היה בעיר שלו, של הרב חיים מבריסק, היה שמע איזה דרשן. הוא הולך מעיר לעיר ודורש, ומפרסמים, מגיע דרשן, מגיע הרב גדול. טוב, הרב חיים מבריסק שמע על הדרשן הזה, שאותו הדרשן הוא נאה דורש ולא נאה מקיים. הוא דורש, אבל בפנים באמת הוא מסכן, לא הולך כפי רצון השם באמת. בא אליו רב חיים מבריסק, אמר לו, תשמע, אני אוסר עליך לדרוש פה. וגם נתן צו על כל הבתי כנסיות של העיר, שאף אחד לא הכניס אותו. טוב, זה בא אליו בדמעות שלי, שאומר לו, הרב, אתה גוזל לי את הפרנסה, אתה גוזל לי את הפרנסה, אבל אני נותן דרשה, הבאים נותנים לי כמה שקלים. אומר לו, אבל אתה, מעשיך לא רצויים, אתה לא... אתה לא ראוי למה שאתה אומר. אתה מדבר גבוהה גבוהה ואתה לא עומד מאחר הזה. אמר לו, כבוד הרב, על מה? מה שאני אומר זה לא אמיתי? מה אני אומר? אני אומר את התורה, אני אומר את הגמרות, מה אני אומר? אמר לו, כן. אומר לו, משל למה הדבר דומה? אומר, יש לי סיר. אומר, לקחתי עוף, שהוא כשר למהדרין בהכשר הבדץ. שוחט כשר, שוחט מודר, הכל היה כהלכתו. צומת הגידין, הכל בדק, הכל כהלכתו. אומר, מי שמע? הגיע לאיפה? לסיר. אבל הסיר הזה היה בו טרף. מה היה עזור שהעוף הזה היה כשר? עכשיו העוף הזה כשר באכילה? לא, למה? איפה זה התבשל? בסיר טרף, הוא אומר אותו דבר. אומר, אתה יש לבך, אתה אומר, אתה תורה, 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 אבל איפה התורה שלך התבשלה? שמשמור. זה אמר. ויהיר אבא, באים ממשפות השופטים. ויהיר אבא ארץ. אומר, האדם צריך שהתורה שלו, שהוא לומד אותה, תהיה מבפנים. לא סתם תהיה חיצונית, תורה שלו, זה מה שאומר פה המדרש, זה בהקשר לזה סיפרנו, אומר המדרש, והיא במי שמות השופטים, אומר המדרש פה, כך דרשה הגמרא, מסכת בבא בתרא ט"ו, אוי לו לדור ששפטו את שופטיהם, הדור הזה לקחו את השופטים, טבעו אותם, זה בדיוק הדור שלנו, לוקחים את הרבנים, מתלבשים, כל כמה חודשים לוקחים רב אחר, לוקחים חוקר פרטי, הנה, הוא גזל פה כסף, פה עשה זה, למה? לקעקע את התורה, אוי לו לדור, אומר המדרש, ששפטו את שופטיהם. ועוד, אוי לדור ששופטיהם צריכים להישפט. זה סימן שגם השופטים היה בהם, צריכים לבדוק אחריהם. אכן אמר, אומר בספר תורת משה, אומר, שניהם אמת. למה כתוב בגמרא במועד קטן יזיין, אב בית דין שמת, אב בית דין ששרח, לא מורידים אותו מגדולתו, אבל אומרים לו, היכבד ושב בביתך. לא אומרים לך עכשיו מהיום אתה לא אב בית דין, אבל הוא תהיה שב בבית, אל תדרוש, שב בבית וזהו. אמר לכן, ויהי בימי שפוט השופטים, אוי לו לדור שכך עלתה לו שאב בית דין שרח וצריך להישפט. ואוי לו לדור שהחוצפה ישגה ששפטו את שופטיהם, כי אפילו שצריכים להישפט,
לא היה להם לשופטו, לכן אמר, אדם צריך שיהיה לו מזה, כן? שיהיה לו חכם, שהוא מלמד אותו. זה מה שדרשה הגמרא שם, מועד קטן עם זין. צריך דרשה הגמרא בסרט חגיגת הפתת זין. אומרת הגמרא, מה היא דכתיב? כן? אם מלאך השם צבאות, הוא יבקשו תורה מפיו. אומר, אם דומה הרב למלאך השם צבאות, לבקש תורה מפיו. ואם לאו, אל לבקש תורה מפיו. אדם שהולך ללמוד תורה מרב, גם צריך שהרב יהיה לו מידות טובות, יהיה תלמיד חכם, יהיה ירא שמיים. לא חס בשלום מן השפה ולחוץ. מה חסר אנשים? אומר לכם, אני מגיע בכל מיני מקומות. ומגיע, אומרים לי, תשמע, מה זה הרב הזה? הוא אומר לנו דברים, ואחרי רגע אתה רואה דברים שהם בדיוק הפוך. אז גם זה צריך, אדם צריך להיזהר. אתה הולך ללמוד תורה מרב, שהרב הזה יהיה ירא שמיים, שהרב הזה יהיה לו פנימיות אמיתית. למה? כי הפנימיות הזאת יוצאת לאדם בשיעור. כשאדם לומד, מלמד תורה, אז הפנימיות שלו, הוא מעביר אותה אהבל, פיו, המחשבות, הקדושה. אם יש בו קדושה, אז הקדושה אוטומט עוברת על כולם. אתה רואה את זה? אתה רואה מפורש. אתה רואה כשאדם הוא צדיק, כשאדם הוא ירא שמיים, רק רואים אותו, כבר מתחזקים. אתה רואה, אם הוא דיבר איתך, כבר אתה מרגיש וואי, קדושה. מה עשה? סך הכל אמר לו כמה מילים. שיחת חולים. ואם דיבר איתו דברי תורה ושמע ממנו שיעור, וואו, מרגיש כבר בעננים, אומר, כבר אני רוצה להיות בעל תשובה. מה אני רוצה להיות בעל תשובה? היה מעשים, היה הרבה מעשים על זה מגדולי ישראל. היה פעם מחפץ חיים. בפעם היה, הגיע לאיזה פונדק, לאיזה מקום. בדרך שלו להגיע לאיזה אכסניה. אז הוא הגיע לאיזה פונדק, יושב שם, וראה שם אחד, אחד מהעובדים בגיל 60, הביאו לו שם אוכל, בלי לברך, בלי כלום, אבז, מפותם. חפץ חיים, מיד אותו אדם מבין שאותו חפץ חיים, הרב רוצה מיד לבוא להעיר לאותו אדם, למה אתה אוכל בלי ברכה? אמר לו, הרב, זה יהודי, נכון, אבל הוא מסכן. זה מהקנטוניסטים. זה מרוסיה שהיו לוקחים את הילדים נגיד 7, 8, 9, 10, לוקחים אותם, מפרידים אותם ההורים שלהם, שולחים אותם על גיל 25 בסיביר לעבודה קשה, ואז מ-25 מעבירים אותם לעבודה אחרת עד גיל 40, 50, 60, עובדים אחר כך, מבלים את ימיהם, מסכנים, חיו כל חייהם, כבר שכחו מהיהדות. הוא אומר, זה יהודי מסכן, מה תגיד לו, מה הוא ישמע לך בכלל? הוא גדל עם רוסים, עם עיקרים, עם גויים. חפץ חיים אמר לו, טוב שאמרת לי, טוב שהארת את עיניי. בא אליו החפץ חיים, מלטף אותו, מלטף את ידו. הוא אומר לו, ומתחיל בוכה, ואומר לו, איזה זכות יש לנו שהקדוש ברוך הוא זכה, אבות הקדושים זכו שיש להם כזה בן כמוך, כך אומר לו אותו אדם, אותו אדם הפשוט, שלא מפלל לו כלום וקושי יודע כלום. אומר לו, מה? הוא אומר לו, שאפילו שאתה הלכת ונטשת כביכול, היהדות, הרחיקו אותך מההורים וכולי, אף על פי כן, לא נטשת את הקדוש ברוך הוא. אומר, אתה יודע איזה שכר יהיה לך אם אתה תעשה? מיד אותו אדם, מיד חזר בתשובה ונהיה בעל תשובה גמור. לפעמים, במילה אחת נכונה שאני אומר, מיד זה אמר, והיא במשמות השופטים, והיא רעב בארץ, והלך איש מבית לחם יהודה לגור בשדמה, ויש לו שני בואה, השם יעזור, שני בנה, השם יעזור, שנזכה כולנו בעזרת השם. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, נזכה להיות מהרודפים אחר התורה, רודפים אחר חכמי ישראל, הווה מתאבק בעפר רגליהם, והווה שותה בצמא את דבריהם. אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר.